נקבע שווי של חברה או שווי של מניה. אז בגדול, בגדול, מחיר מניה כפול מספר מניות מונפקות שווה לשווי חברה. כלומר, אתה רוצה לדעת כמה חברה שווה, קח את מספר המניות שיש לה, תכפיל במחיר המניה, תקבל את השווי שלה. השווי הזה, אם עכשיו זאת חברה שכל רגע של מחיר המניה משתנה, כמו בבורסה, אז השווי הזה נקרא שווי שוק, market value. למה שווי שוק? כי השווי שוק משתנה כל רגע, אוקיי? אז שווי שוק, market value, זה הערך של החברה שנגזר ממחיר המניה בשוק בכל רגע נתון. אז מה יכול לקרות למחיר המניה? יכול לעלות, ואז מה יקרה לשווי השוק של החברה? יעלה, או שווי השוק ירד. נכון? זה הנקודה החשובה. אז רק בשביל שיהיה לכם קצת מושג, בבורסה בתל אביב יש כמעט 500 חברות שנסחרות. אוקיי? אם אני אקח את כל החברות שנסחרות בבורסה בתל אביב, ואני אסדר אותן לפי סדר יורד, מהגבוה לנמוך, אז אני מקבל שווי שוק של חברה א', שווי שוק של חברה ב', נכון? מי החברה הכי גדולה בתל אביב היום? היא בטבע, חברת טבע היא הגדולה ביותר בשווי, בערך 60-70 מיליארד שקלים. אחר כך יש את נייס, אחר כך הבנקים, בנק הפועלים, בנק לאומי, וככה אני יכול לעשות רשימה מי המניה, מהחברה בעלת שווי השוק הגבוה ביותר לחברה בעלת שווי השוק הנמוך ביותר של מסחרות בבורסה בתל אביב, אז יש כ-500 חברות. אם אני לוקח את 35 החברות הראשונות בשווי שוק, אני מקבל את מה שנקרא מדד תל אביב 35. אז מה זה מדד תל אביב 35? 35 החברות בעלות שווי השוק הגבוה ביותר לתקופה מסוימת, כל חצי שנה בודקים איזה חברות בתוך הרשימה או בקבוצת הרשימה, אוקיי? אז זה נקרא תל אביב 35, שאתם רואים כל הזמן בטלוויזיה, בעיתונים, אוקיי? 35 החברות בעלות שווי השוק הגבוה ביותר. ויש גם מדד 90, יפה, מה זה 90? יש לפני זה מדד תל אביב 125, שזה 125 החברות בעלות שווי השוק הגבוה ביותר, שכוללות בתוכן את 35 החברות הגדולות, כלומר ה-125 הוא כולל בתוכו את ה-35, ואז אתה מקבל רשימה של המניות, מה שנקרא, בינוניות. ואם אני אוריד מ-125 את 35 החברות, מה אני אקבל? את מדד תל אביב 90, שזה החברות הקטנות יותר, השווי שלהם. וכך הולך, יש כל מיני מדדים שהם מספרים את הסיפור של שווי שוק. למשל, מדד מניות הנדל"ן, מה זה מדד? זה כל מניות, 15 מניות של חברות שמתעסקות בנדל"ן, בהגדרה. אז זה נקרא מדד הנדל"ן. אז זה בתל אביב. בתל אביב, אז המדד המוביל בתל אביב זה מדד תל אביב 35, שהוא למעשה ממוצע, לא הייתי אומר משוקלל, זה לא ממש ממוצע משוקלל, לא יהיה פישור בשוק, יש פה בעד. כמה משקל של כל מיני היה יכול להיות במדד, עד 6.5 או 7%, זה יכול להיות מעבר למדד. הבורסה בתל אביב עצמה היא חברה פרטית כמו בארצות הברית? היא חברה ציבורית נסחרת בבורסה, הבורסה עצמה נסחרת בבורסה. כן, אתה יכול לסחור אותה, אתה יכול לקנות את המניות שלה. עכשיו, זה בתל אביב. כשאתה מסתכלים למשל בארצות הברית, איזה מדדים אתם? מדד הנאסד"ק, מה זה מדד הנאסד"ק? נכון מאוד, זה מדד של החברות הטכנולוגיות. אז יש מדד נאסד"ק 100, שזה 100 החברות בעלות שווי השוק הגבוה ביותר, שמרכיבות את מדד הנאסד"ק 100. יש מדד נקרא מדד נאסד"ק. ומה זה דאו ג'ונס? 2,000 חברות. לא, כמה? הדאו ג'ונס זה 30 חברות רק, אבל כל חברה כמו מדינת ישראל, איזה 30 חברות הכי גדולות בתחום של התעשייה, כמו למשל אינטל,
כמו למשל אפל, כמו למשל קוקה קולה, כמו למשל אמריקן אקספרס, כמו למשל ויזה עולמית, כן? אלה חברות, איזה עוד חברות יש? גדי אפטר. מי? שווין גדי אפטר. אני לא חושב שהם נכנסה עדיין טוב. כל החברות הגדולות, 30 חברות, אז הדאו ג'ונס, דרך אגב, דאו ג'ונס זה המדד היחידי שהוא ממוצע משוקלל של המניות. אוקיי? הוא היחידי שיש לו ממוצע בלי קשר לשווי השוק שלו. יכולה להיות מופקת בשני מניות? כן, יפה. למשל מניית טבע יכולה להיות בתל אביב 35 וגם בנאסד"ק. הלאומי יש בנאסד"ק. מי? הלאומי לא בנאסד"ק, לא בנאסד"ק. אתה אומר לי כן, לא. ממש לא. בנק לאומי לא בנאסד"ק. זה... מה זה אומר פיצול מניה? פיצול מניה זה אומר שאתה לוקח את המניה ואתה יכול להפוך אותה לשתי מניות. כלומר, לחתוך אותה לשתיים, שזה נקרא ספליט. ספליט. אז זה כאילו טכני, אוקיי? זה טכני. אז מה שיש לנו, יש לנו ככה, מניות, למשל, מה זה S&P 500? זה מדד אחר. 500 החברות הגדולות ביותר בתעשייה בארצות הברית, S&P 500, אוקיי? אז יש מדד. יש ראסל 2000, שזה 2000 החברות הקטנות. אז יש כל מיני מדדים שמספרים את הסיפור של שווי השוק הממוצע, של למשל ניקיי 225, מה זה? היפן, נכון, יפן, מדד ה... וכך, בכל בורסה יש את המדדים הרלוונטיים שמייצגים את פעילותם. אז בישראל, מדד 35 הוא המדד המוביל, 35 חברות בעלות שווי השוק הגבוה. מה השווי שוק של כל ה-35 חברות בתל אביב? שאלה יפה מאוד, שווי השוק של 35 החברות בעלות שווי השוק, אני יכול להגיד לך שהן מהוות 60%, 65% מכל השוק עצמו, מתוך כל ה-500, ואני מעריך שסדר גודל, של סדר גודל של בערך 800-900 מיליארד שקלים שווי, אוקיי? של ה... דולר 200. בערך כן. 200 מיליארד דולר, 200, 800 מיליארד שקלים, תחלק ל-3, ל-4, 250 מיליארד דולר, בערך, כן, בערך אני אומר, עשיתי לפי חישוב של בערך 10 החברות הגדולות, שהן בערך 50 מיליארד שקלים, שזה 500 ואת כל היתר, זה 7-8. 730. 730, קרוב, מיליארד. קרוב בהערכה, כן, יפה. לנכון למתי? ‫9 בינואר. ‫-כן, יפה. ‫אז אלה המספרים, בסדר? ‫סדר גודל, 35 המניות, הבנו? זה הרעיון. ‫עכשיו, מה אנחנו רוצים לעשות? ‫אנחנו רוצים לבוא ולהגיד ‫כמה שווה חברה, כמה שווה מניה, ‫האם אנחנו יכולים לגזור את שווי החברה? ‫איך נגזור את שווי החברה? ‫ופה אני רוצה לדבר על כללי אצבע. שווי של פעילות כלכלית, אוקיי, זה הנושא רגע, הנושא הראשון שלנו, הערכת שווי לפי שיטת מכפיל הרווח. אז מה זה מכפיל רווח? בואו נסתכל. כלומר, בממוצע כל שנה היא מרוויחה 5 מיליון שקלים. עכשיו הבעלים של החברה רוצה למכור את החברה. בא אומר, רבותיי, אני יש לי 5 מיליון שקלים כל שנה רווח, תבדקו, תסתכלו אחורה, תראו, כל שנה כמעט 5 מיליון בממוצע. כמה כסף אתם מוכנים לשלם לי על החברה הזאת? מה שמך? רמז. רמז, כמה אתה מציע? על 5 מיליון שקל רווח. תתפרע. מה, כל שנה הם... כל שנה נותנים לך 5 מיליון, כמה אתה מוכן לשלם על חברה כזו? שכל שנה מרוויחה 5 מיליון. כמה שאתה רוצה. תעשה אתה את החישוב. אני אומר לך שהיא מרוויחה 5 מיליון שקל כל שנה. עכשיו, מה יקרה בעתיד? כמה אתה מוכן לשלם? כמה? 500? 500 מיליון? חמש מאות מיליון? לא, אז עכשיו אני אומר לך, אני נותן לך הצעה לממן לך טקסט. 500 מיליון? כן? בוא נראה, אתה אומר מה השם? אורי אומר... 500 מיליון, מוכן לשלם. הלאה, מי עוד רוצה אותנו לשלם? מי מוכן לתת הצעה? לשקר, כמה?
ها؟ اسم اسم؟ تخزين تسوى ماكسيموم يدفع أنا ميول طب أتا 25 مليون شن؟ يوآف يوآف 25 مليون يفه عشان سيبوا لي מה עושים? באים ואומרים כזה דבר. אם אני מרוויח 5 מיליון ואני קונה ב-500 מיליון, זה אומר 100 שנה לוקח לי להחזיר את הכסף. למה? שנה ועוד שנה ועוד שנה. 500 לחלק ל-5 שווה ל-100. כלומר זה נקרא מכפיל הרווח. תוך כמה שנים תחזיר את ההשקעה שלך? תוך 100 שנים. זה הרבה זמן, נכון? פה מה מכפיל הרווח? נכון. נתן. אבל, כן, ופה כמה? 25 לחלק ל-5 שווה ל-5. אבל מה הבעיה? זה שאת רוצה לקנות במכפיל 2, זה לא אומר שהמוכר ירצה למכור לך במכפיל 2. נכון? את רוצה לקנות ב-2, יבוא הקונה, יגיד, מה פתאום, אני בשנתיים לא מוכן. אבל במאה שנה אני כן מוכן למכור לך, כן? אז מה עושים משא ומתן, נכון? עושים משא ומתן, בין הקונה לבין המוכר. בין הקונה למוכר עושים משא ומתן באיזה מכפיל רווח כדאי למכור, ובממוצע באמת יוצא 5. כאילו פחות או יותר בחברות פרטיות, אם אתה רוצה לעשות עסקה כדי לקנות עסק, אז המכפיל שאתה מוכן לשלם בערך הוא 5. אז אם חברה מרוויחה 10 מיליון, היא תהיה שווה 50 מיליון, אם אין לה נכסים אחרים, כן? רק הרווח שלה. אם חברה מרוויחה 1 מיליון שקל, בערך תשלם 5 מיליון כדי לקנות את החברה. זה כלל אצבע, אוקיי? אז כלל אצבע, אצבע, להערכת שווי פעילות כלכלית, מספר שנים כפול רווח שנתי, שווה לשווי חברה. אז אם החברה מרוויחה 10 ואתה מוכן לשלם 12, אז אתה מוכן, אז החברה שווה 120. נכון? עם זה. עכשיו, שימו לב, בבורסה, בחברות ציבוריות, המכפיל הממוצע הוא 15. מכפיל רווח של חברה ציבורית הוא כ-15. כלומר 15 פעמים על הרווח, זה הרבה. כשחברה נסחרת הרבה מערכה, מה יקרה למכפיל שלה? הוא יהיה מאוד גבוה. אז למשל יש חברות שנסחרות במכפיל 100, מכפיל 200, מה זה? זה יקר. אז זה כבר מתחיל להיות בועה. מתי יש בועה בשוק שהמכפילים הופכים להיות ברמות כאלה גבוהות? מתי זה היה? בשנת 2000 שהתחיל האינטרנט, אז הייתה בועת הנאסד"ק, בועת ההייטק, המכפילים היו 3,000, 2,000, אנשים קנו כי אמרו זה עולם חדש. אז זה, אוקיי? זה מכפיל רווח, אז מכפיל רווח זה שיטה לאמוד את השווי של החברה. עכשיו, מה נגזר מכאן? שווי חברה זה מספר מניות כפול מחיר מניה, נכון? אז מספר מניות כפול מחיר מניה לחלק לשווי לרווח שנתי שווה מכפיל רווח לייצג. מפה נמשיך.